שלא תפנה לגורמים אחרים, שלא תיתן דעתך שהישועה שלך תצמח מגורם אחר, רק מהקדוש ברוך הוא. אם אתה תפנה לקדוש ברוך הוא בתפילה בצורה כזאת, בורא עולם, פניתי אליך. אם לא תענה לי, אני חוזר רק אליך. אין לי לאן ללכת הקדוש ברוך הוא. אני רק אליך פונה, אני מאמין שהישועה שלי היא רק ממך. אני יודע את זה. נכון, יש רופאים, יש עורכי דין, נכון, יש מנהלים, יש כל מיני, יש שטחנים. יש אנשים שהם מקצועיים, אבל אני יודע שהם רק שליחים. אני יודע שאתה מנהל של כל העולם כולו, אתה מנכ"ל, אתה הבוס הגדול של כולם. אתה רופא כל בשר, אתה חי על הכל בורא עולם. אם אני לא אקבל את הישועה ממך, אני לא אקבל אותה משום מקום אחר, ולכן אני סומכת אך ורק עליך. אחרת יקרו תפילה כזאת, שהיא 100% תלותיות בקדוש ברוך הוא, רק בקדוש ברוך הוא. אין שום סיבה שתפילה כזאת לא תבקע שערי שמיים ותצמיח ישועות רבות. ואמונה בדבר שלישי, אמונה שהקדוש ברוך הוא רחום וחנון. הרבה פעמים אדם מאמין, כן, נכון, הכל מהשם, נכון, השם כל יכול. אבל אני כל כך חייב, עשיתי כל כך הרבה צרות, כל כך הרבה בעיות, כל כך הרבה חס ושלום החסתי כלפי שמיה. מי אמר שהקדוש ברוך הוא בכלל רוצה לענות לי? מי אמר שבכלל הקדוש ברוך הוא ירצה להושיע אותי? תדעי לך אחותי היקרה, תאמיני באמונה שלמה שהשם יתברך הוא רחום וחנון. מה זה רחום? רחום, בעל הרחמים. רחום, השם יתברך רחום. אין לנו מושג כמה רחמים יש לשם יתברך כלפינו. כשאת רואה מישהו שיש לו רחמים, את אומרת, יו, איזה רחמניתי, יו, איך אני מרחמת. תדעי לך שהרחמים האלו זה טיפה. כביכול, מה שהקדוש ברוך הוא הזליף עלינו מים של רחמים שיש לו. הכל הרחמים הם שלו. מה שיש לנו זה טיפה מההמון שלו. לא סתם אומרים רבותינו, אנחנו אומרים בתפילה, אל מלא רחמים. מה זה אל מלא רחמים? כביכול אומרים רבותינו כמו כוס, שמלאה עד גדותיה ככה במים, שכבר אפשר לראות את הצורה הכמורה של המים בשולי הכוס, מלאה במים. כוס כזאת, אם תנידי אותה, אם תזיזי אותה, תנודה הכי קלה, טלק. והמים, הנה, גולשים למעטפנות. אומרים, הקדוש ברוך הוא אל מלא רחמים, כמו ים שהגלים שלו הומים. הקדוש ברוך הוא מלא ים של רחמים, עד גדותיו. למה מלא? שאם קצת את מנענעת, קצת התפילה שלך, קצת את נוגעת על מיתרי ליבך, תפילה שיוצאת מהלב, אם את קצת מורידה קצת דמעות, את מזעזעת שם עולמות עליונים, והרחמים גולשים עלייך. ורחמים, כתוב הקדוש ברוך הוא רחום וחנון. את יודעת מה זה חנון? חנון זה מתנת חינם. גם אם לא מגיע לך, גם אם את אשמה, גם אם הרשעת, גם אם עשית לא בסדר. את פונה לקדוש ברוך הוא בלשון רחמים. את סומכת על הרחמים שלו, ואת בוטח בהשם חסד יסובבהו. את בוטחת בבורא עולם שהוא רחום וחנון. בורא עולם יודעת שהכל אתה נותן לי במתנת חינם. לא כי מגיע לי, לא כי עשיתי אז תביא לי. לא, אני בוטחת בך כי אתה רחום, כי אתה חנון בורא עולם, כי מתנת חינם, כי אתה מרחם עליי, כרחם אב על בנים. ככה אתה מרחם עליי בורא עולם.